אני אומר, להיצמד לבאות, כן, דוגמה. בגלל אני חושבת עכשיו, אני רוצה לאכול. יפה. למה אני רוצה? יפה, רגע, אני רוצה לאכול, דוגמה. אני חושבת על, עוד פעם, אני חושבת על שאני רוצה לאכול, בסדר? אני חושבת על שאני רוצה לאכול. עכשיו יש אני, יש אני רוצה לאכול, ויש אני חושבת על זה שאני רוצה לאכול, בסדר? עכשיו יש צורה, יש את הצורה של אני, שזה את, יש את החושבת שזה מחבר אותך, לצורה אחרת שנקראת אני רוצה לאכול, רצון לאכול. אני מחוברת לרצון לאכול. עכשיו, מה שאת נגיד, כשאת רואה אני רוצה לאכול, זה כאילו אני חושבת על צורה של רוצה לאכול. הרי רוצה לאכול, הרי זה צורה. יכול להיות צורה של אני לא רוצה לאכול, צורה של אני כן רוצה לאכול. יפה. עכשיו, להצמד למהות, זאת אומרת, נגיד, אוקיי, אני רוצה לאכול. מה נמצא מאחורי אני רוצה לאכול הזה? מה שאת אומרת, מה נמצא מאחורי שאני רוצה לאכול? אז איך מגלים מה נמצא מאחורי מה שאני רוצה לאכול? שואלים, למה אני רוצה לאכול? למה אני רוצה לאכול דווקא ככה ולא ככה? למה אני רוצה לאכול דווקא עכשיו? למה זה לא אכפת לי מה אני אוכל? שואלים שאלות, ואז שאת שואלת שאלות, את פתאום מגלה שמאחורי אני רוצה לאכול הזה יש מאחור הסיפור שלם. סיפור על הפחדים שלך, שאת מפחדת לבות ברעב, וסיפור על הפחד שלך מהסבל, ויש שם סיפור על זה שאת בכלל מרגישה חיסרון בחיים, דיכאון, ואת רוצה לאכול כדי למלא תחושת של שובע. יש סיפור שלם מאחורי אני רוצה לאכול הזה. מבינה את הכוונה? כאילו בן אדם אומר, אני רוצה להזמין פיצה, נגיד דוגמה, גם לכאורה, מה הוא רצה? להזמין פיצה. אבל מה האמת? למה הוא רצה להזמין פיצה? בשביל הפיצה? או בגלל שהוא רצה תחושה מסוימת, תחושה חברתית, הוא רצה מעמד, הוא רצה... הוא רצה להתגעגע, הוא בכלל מתגעגע על איזו תחושה שפעם הייתה לו כשהוא אכל פיצה, והוא מנסה להשיג את התחושה הזו דרך הפיצה. זה נקרא להסתכל על המהות. מבינה את הכוונה? מה את מבינה? אבל מה אחר כך קורה? דוג. נגיד, אני רציתי לאכול כי אני יכולת להיות לסבול, נגיד, מרעב. יפה, אז קודם כל בראש שלך התחברת למהות. למה אני אוכלת? אני מפחדת לסבול מרעב. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שבמקום אני חושבת על אני רוצה לאכול, אז יש לך אני, תראי, יש ככה, אני חושבת על אני רוצה לאכול. כמה את רוצה לאכול? כאילו, כמה את חושבת על שאת רוצה לאכול? 100%, את חושבת על עוד, שאת אומרת אני רוצה לאכול, את מתכוונת למשהו נוסף? לא, בראשון, בפשט, שאני אומרת שאני רוצה לאכול, אני מתכוונת שאני רוצה לאכול, לא מעבר לזה. זאת אומרת, 100% במחשבה, נמצאת על אני רוצה לאכול. ביחס לכמה שהמחשבה מלאת אותך. עכשיו, שאת אומרת, למה אני רוצה לאכול? כי אני... לא רוצה לסבול מרעב. יפה. אז זה כבר הולך ככה, אני חושבת על, אני רוצה לאכול כי אני לא רוצה לסבול מרעב. עכשיו, כמה אחוז במחשבה שלך נמצאת בה אני רוצה לאכול, וכמה אחוז נמצא בה אני לא רוצה לסבול מרעב? נגיד 50-50. אוקיי, יותר כזה. את יותר חושבת על שאת רוצה לאכול מאשר על זה שאת לא רוצה לסבול מרעב? זה אומר שאת נצמדת לצורה ולא למהות בעיקרון. עכשיו, אם הצורה זה אני רוצה לאכול והמהות זה אני לא רוצה לסבול ברעב, אז את חושבת יותר על הצורה של אני רוצה לאכול מאשר אני לא רוצה לסבול ברעב. נכון, בדיוק. עכשיו, אם היית אומרת אני לא רוצה לסבול ברעב, ולמה אני לא רוצה לסבול ברעב? להרגיש רע. ולמה אני לא רוצה להרגיש רע? זה לא רק זה, כי אני לא רוצה להרגיש רע, וכי אני חושבת שלסבול ברעב זה רע. יש פה כבר שתיים, נכון? ולמה אני לא רוצה להרגיש רע? ולמה אני חושבת שלסבול ברעב זה רע? כי שלסבול מרעב זה רע, כי למה את חושבת את זה? מה המהות של זה? נו, מה התשובה? לא, אבל לא אמרת כלום. נכון, אני לא... אני שאלתי למה את לא רוצה להרגיש רע, ולמה את חושבת שלסבול ברעב זה רע. מה התשובה לזה? כי... עכשיו תגידי לא יודעת, נכון? נכון. יפה. אז אני רוצה להסביר לך משהו. אם את רוצה... בוא נחזור לנקודת ההתחלה. אם את רוצה להגיע למצב שתרגישי כל פעם שאת רעבה
שאת בוחרת אם לאכול או לא לאכול, שתרגישי שאת בוחרת את הרצון שלך, תסתכלי טוב טוב. כשאת רעבה, מה את עושה? הולכת לאכול. את יכולה ללכת לאכול? כן. את יכולה לדחות את זה בחמש דקות. את יכולה ללכת לאכול? אחרי שעה, שעתיים, את חייבת לאכול. עכשיו, כשאת הולכת לאכול, את יודעת, נגיד לדוגמה, אתמול רבתי מישהו על משהו? לא רבתי עם אף אחד לשום דבר? אז היית צריכה להריג עם עצמך משהו, אוקיי? לא יכול להיות שלא רבתי עם אף אחד לשום דבר. כל הזמן רבתי עם אנשים ורק מתכחשת. טוב, תסתכלי משהו פשוט. בואי נגיד שאתמול רבתי מישהו על משהו. או נגיד רבתי עם עצמך על משהו. את יודעת למה רבתי עם הבן אדם הזה? למרות שהוא בסדר, למה האשמת אותו? אני מנסה להעביר פה מסר, אני לא מדבר בצחוק, אני מדבר ברצינות. אחד הסיבות, מישהו רב איתך אתמול? אוקיי. בשבוע האחרון, בשנה האחרונה, מישהו רב איתך על משהו? אוקיי, אני נגיד רב עם בעלי, אבל זה בצחוקים, לא יודעת, זה לא... אוקיי, לא, לא, בסדר, אני רוצה להגיד מישהו... אני רוצה להגיד מסר. אוקיי, נגיד עם בעלי. הסיבה נגיד שהוא רב איתך או שאת רבת איתו, זה לא בגלל שאת בן אדם רע הוא רב איתך, זה בגלל שהוא מתוסכל מהחיים שלו בלי קשר אלייך, ואת רבת איתו לא בגלל שהוא בן אדם, בגלל שאת מתוסכלת, ותשאלי, אבל למה אני מתוסכלת? מה מתסכל אותי כל כך בחיים? אז אני אספר לך סוד, כל פעם שאת רעבה ואת הולכת לאכול, בתת מודע שלך את צוברת כעס על העולם. זה דבר שאת לא, שום פסיכולוג לא יספר לך אותו אף פעם. כי בתת מודע שלך את מרגישה מושפלת, אם מישהו בא ומרביץ לך, אז זה עושה לך טוב או רע בנפש. הגוף כואב, אבל בנפש גם כואב לך, נכון? כי מה את אומרת? הוא השפיל אותי, הוא דרך עליי, רמס אותי. כל פעם שאת הולכת, כל פעם שאת רעבה ואת הולכת לאכול, בתת מודע שלך את מרגישה שאת עבד. שלא, שאת חייבת לאכול. את לא מרגישה בו, תראי, אם מישהו אומר לך, תגידי לי, בא לך לאכול לוגה, את מרגישה מושפלת מזה? לא, את אומרת, אני רוצה, אני אוכל תוגן, לא רוצה, אני לא אוכל תוגן. אבל שבא אלייך הרצון שלך ואומר לך, תקשיב, את רעבה, לכי לאכול. מה הוא בעצם מצווה עלייך? אמת או לא אמת? את יכולה להגיד לו, לא, לא בא לי לאכול. בא לי למות מרעב. את יכולה להגיד לו כזה דבר? יפה. עכשיו, אני אומר שבתת מודע של הבן אדם, כל פעם שבא לו רצון, אפילו רצון תמים של לאכול, רצון תמים של לשתות, כואב לו הרגל והוא לא יודע מה. כל רצון שבא לך, והרצונות המחויבים האלה, שאתה לא, שאתה לא יכול להתנגד להם, או שאתה לא חושב שאתה יכול להתנגד להם, או שאתה לא יודע איך אתה יכול להתנגד להם, הרצונות האלה בעצם משפילים אותך. עכשיו, בן אדם לפעמים אומר, יש לי הכל ורע לי, למה רע לך? למה אתה מרגיש דיכאון, תסכול, ירוש, עצבות? בגלל שיש לך את הרצונות היומיומיים האלה שהם מתסכלים אותך. אני אומר לך אותו מזה, אפילו בעיקרון אם אנחנו נקצין יותר, בשביל להקצין יותר, אפילו שאת קמה ואת נגיד רוצה לצאת החוצה ואת צריכה ללכת דרך הדלת, בתת מודע גם זה משפיל אותך. את אומרת, למה אני לא יכולה לעבור דרך הקיר? עכשיו זה משהו שקורה לך בחלקיק שנייה, את אומרת, טוב, טוב, אין אפשרות, אין אפשרות, אני חייבת לעבור דרך הדלת. אבל בתת מודע שלך, כאילו באינסטינקט, כשאת רוצה להגיע לשם, אותו... נגיד לדוגמה, אני אתן לך דוגמה, עכשיו נגיד סיימנו פה, את נגיד רוצה ללכת הביתה, דוגמה. עכשיו, לאיפה בראש שלך את חושבת? על שם, נכון? עכשיו, מה ההיגיון אומר? שאיך הולכים לשם? דרך פה. אם הייתי פה, את עושה ככה, ואת נמצאת שם, נכון? עכשיו, בתת מודע שלך למשך אלפית השנייה, עובר לך, אני רוצה להגיע לשם, טוב, כדי להגיע לשם, צריכה לעשות סיבוב ארוך. בתת מודע זה משפיל. מה, אני עכשיו צריכה ללכת לדלת, לרדת מדרגות, ללכת... יש הסכמה לבן אדם. כן, אבל בתת מודע, אבל בתת מודע, הדברים האלה... בתת מודע, הדברים האלה מתסכלים ומדכים. אבל אני אומר לך שהסיבה שבן אדם מרגיש ריקנות ובדידות וייאוש ושעמום ותסכול וכל הדברים האלה וחוסר עושר וחוסר סיפוק זה בגלל הדברים הקטנים האלה. למרות שאנשים לא חושבים שזה מפריע, אבל זה מפריע. כי כשהיית ילד, אז כשרצית להגיע לשם, ניסית לצאת דרך החלון. אמרו לך, לא, לא, אתה לא יכול דרך החלון, צריך דרך המדרגות. כשהיית ילד, כשנולדת, כשרצית לרדת למטה, אתה שקלת לצאת דרך החלון. רק אמרו לך לא, אם אתה תצא אתה תיפגע. אתה לא יכול, אתה מוגבל, אתה לא, אין לך אפשרות, אין לך אפשרות, אין לך אפשרות, עד שנכנס לך, אתה עבד, לך משם. זה סוג של כאילו כמו דיכוי כזה, שכאילו כמו אתה נולדת לתוך עבדות. כאילו, הרי מה האמת האמיתית? שבן אדם נולד, הוא באמת מנסה לעבור דרך הקיר, זאת האמת, זאת האמת, זה לא שאני ממציא שהוא ניסה. הוא ניסה לעבור דרך הקיר, הוא ניסה לעוף באוויר, הוא ניסה גם לא לאכול. ילד לדוגמה, הוא לא רוצה לאכול. נכון? בא לי לעשות דברים אחרים, ואז מה הוא מגלה?
אתה לא יכול ללכות, אתה חייב לאכול, למה כי אם לא תאכל, תהיה חולה, תהיה רעב. זאת אומרת, אתה כאילו בעצם דוקאת, זאת אומרת, הרצון שלך כילד דוקה. כשהיית ילד רצית הכל, רצית להיות הכי חזק בעולם, יש ילד שלא רצה את הכי חזק, כל אחד רוצה את הכי חזק, הכי יפה, הכי חכם, כולם רוצים. אבל המציאות דיקה לך את הרצון. עכשיו, הדברים האלה, אתה כאילו כמו סוג של עבד. כאילו, תדמייני את העבדים במצרים, נגיד, בצורך העניין, שהם כאילו נולדו כבר לדור של עבדים, הם רגילים להיות עבדים, אבל מה האמת? שהם עבדים. זאת אומרת, זה שהם לא יודעים שהם עבדים, אבל בתת מודע מרגישים מושפלים. עכשיו, לאיפה זה מוביל הסיפור הזה? למה זה משנה הנושא הזה? כי השאלה היא איך פותרים את זה. זאת אומרת, איך בן אדם יכול להגיע למצב שהוא גם מתפקד פה, אם הוא רוצה, אבל שהוא באמת בלב שלו חווה שהוא בוחר את זה. כמו שאת חווה, אני בוחרת, נגיד עכשיו, אם לעשות ככה או ככה, אם את יכולה לעשות ככה או ככה, את יכולה, נכון? למה? ואת חווה שאת בוחרת את זה בבחירה מלאה, למה? כי אין לך שום מילוץ. את לא חייבת לעשות ככה. אני לא חייבת לעשות ככה, אני בוחרת. מה שאני רוצה, אם אני רוצה לעשות ככה, אני אעשה ככה, אני רוצה... כי אין לי שום מילוץ. השאלה היא, זה איך בן אדם יכול להגיע למצב שגם כשהוא רעב והוא רוצה לאכול, הוא חווה שאין לו שום מילוץ. איך בן אדם יכול להגיע למצב שכשהוא רעב והוא נגיד רוצה ללכת לאכול, לא כשהוא נגיד רוצה לצאת והוא לא יכול לעבור דרך הקיר, מה שזה לא יהיה, איך הוא יכול להגיע לחווה שהוא באמת עושה את זה בלי שום מילוץ? והתשובה לזה נמצאת על ידי התרגיל של להיצמד למהות. למה? כי בסופו של דבר, מה שמאלץ אותך, נגיד עכשיו משהו שהוא עוד... אוקיי. מה שמאלץ אותך זה השכל שלך. אוקיי? מה שמשפיל אותך, מה שמשפיל את הבן אדם זה השכל שלו. כשאת רוצה לצאת החוצה, ואת אומרת, אני לא יכולה לצאת דרך פה, את צריכה לצאת דרך שם, מי השפיל אותך? מי אמר לך את לא יכולה? השכל. כי השכל אמר לך, תקשיבי, זה אפשר, זה אי אפשר, זה יהיה, זה אין. אני אגיד יותר מזה, בואי נניח שהיית ציפור, והיית רוצה לצאת לשם, היית רוצה דרך החנון, גם את היית מרגישה מושפלת, למה? למה זה מושפלות? למה זה משפיל אותך? כאילו גם לך, פה לא טוב לך, את צריכה להגיע לשם. למה, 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 למה לא יכולה להישאר פה? לא, שם יותר טוב. כל מחשבה שיש לך שרצון לשנות את המציאות, גם המחשבה אני רוצה להגיע הביתה, גם אם באמת היית חושבת אני רוצה להגיע הביתה, היית לוחצת באיזה כפתור ואת בבית, דוגמה, אז זה לא משפיל. למה אני לא יכולה להישאר פה? למה אני חייבת להגיע לשם? מה, אני לא יכולה להיות להרגיש פה טוב וצריכה ללכת לשם? מספר שינוי למעשה. נכון. מי משפיל אותך? המשפיל הראשי בעולם. מי זה שמתעלל בך באמת? השכל שלך. כלומר לך, תקשיבי. פה זה לא כמו שם. שם זה ככה, פה זה ככה. ואת זה את רוצה ואת זה את לא רוצה. השכל שלך כאילו השתלט עלייך. כלומר לך, תקשיבי. פה יש, פה אין, פה זה, פה זה, זה את רוצה, זה את לא רוצה. לכי לשם, לכי לפה. זה ככה השכל. עכשיו, השאלה היא זה איך בן אדם יכול להגיע למצב שכשהשכל בא אליו ואומר לו, תקשיב, לך לשם, שם יותר טוב, ואתה חייב ללכת לשם דרך פה, או אתה חייב לעשות ככה, או אתה לא רוצה... כל הרצון... עכשיו, איך בן אדם יכול להגיע למצב שהוא באמת חווה בחירה חופשית על הדבר, שהוא בא באמצעות מה שדיברנו, להצמד למהות. אם אתה נצמד למהות של למה אני רוצה לאכול, כי אני לא רוצה להיות רעבה, למה אני לא רוצה להיות רעבה, כי אני לא רוצה להרגיש רע, ואני חושבת שאם אני ארעבה אני ארגיש רע. ולמה אני לא רוצה להרגיש רע, ולמה אני חושבת שאם אני ארעבה אני ארגיש רע? אם את ממשיכה פנימה ואת מגיעה לסוף, לאן, לאן? את עוד לא עברת לתחנה של אני רוצה לא להרגיש רע. תהיה אמיתית עם עצמך. תהיה אמיתית רע. אוקיי, ואז הוא מגיע למסקנה שאין הבדל בין שניהם. עכשיו את אומרת, רגע, אבל אני מבינה את זה, אבל לא מרגישה את זה, נכון? אני מסביר לך משהו פשוט. אני אמרתי לך שאת אתה יכולה להגיד שלא בא לך, אבל בעיקרון שתבין את ההיגיון. כשאת מתעורר בך רצון לאכול, מה את חובה יותר? את אני רוצה לאכול או את אני לא רוצה להיות רעבה? על מה המוח שלך חושב? אני אומר לך... נגיד אני לא רוצה להיות רעבה. זה לא נגיד. אם באמת תגיעי למצב, תסתכלי טוב טוב, בן אדם מתחיל ב-אני לא רוצה לאכול בכלל. למה אני לאכול? לא רוצה לאכול. אז הוא אומר, אתה חייב לאכול, אז הוא מתרגל לאכול. אז הוא מגיע לגיל מסוים של אני רוצה לאכול. מה אתה רוצה? לאכול. כמה אתה חושב, כמה אחוז אתה רוצה לאכול? 100%. ואז הוא מתחיל להסתכל על המהות של אני לא רוצה להיות רעב. הוא כאילו מציף את המהות, אני לא רוצה להיות רעב.
אז בהתחלה הוא חושב, אני לא רוצה להיות רעב 2% ו-98% רוצה לאכול. ואז הוא נצמד יותר למהות. לא, אני 50% חושב על זה שאני לא רוצה להיות רעב, 50% זה שאני רוצה לאכול. ואז הוא נצמד יותר למהות, ואז הוא מגיע למצב שהוא נגיד אחוז חושב על אני רוצה לאכול, ו-99% הוא חושב אני לא, אני לא רוצה להיות רעב, אוקיי? עכשיו, כאשר זה קורה, שאתה לוקח את ה... תגיד, אני רוצה לאכול, עכשיו זה הופך ל-אני רוצה לאכול פלוס, אני לא רוצה להיות רעב. עכשיו, מתחיל לבוא עוד מהות אחרת, אני לא רוצה להרגיש רע. עכשיו, כשאת הולכת לאכול, בוא נגיד שאת חושבת על אני לא רוצה להיות רעבה. לא אכפת לי אם אני אוכלת או לא אכפת לי לא להיות רעבה. לדוגמה, נגיד שזאת האמת. רגע, סליחה, ומה אתה גם אוכל בשביל ליהנות? סבבה, סבבה. אני גם לא רוצה להיות רעב, אני גם רוצה ליהנות. סבבה. אוקיי, זאת המהות, זאת המהות. עכשיו, מה קורה אם תחשבי על זה? אז אני אגיד לך, תקשיבי, עכשיו את צריכה להצמד למהות של זה. כל פעם שקופץ לך בראש, אני לא רוצה להיות רעבה. תראי, יש בן אדם שקופץ לו, אני רוצה לאכול. יש בן אדם שקופץ לו, ומה הוא לא יודע? הוא לא יודע מה עבר לך לפני שרצית לאכול, על מה חשבת? אני רוצה, אתה רוצה לאכול? אוקיי. תגיד לי, שנייה חלקית, מתי רצית לאכול? בשעה 7:48 ו-36 שניות. מה קרה בין ה-35 ל-36 שניות? מה קרה שם? למה פתאום רצית לאכול? אני הרגשתי רעב, לא רציתי להיות רעב, רציתי ליהנות ממשהו, אמרתי בוא נלך לאכול. זה כאילו, מה קרה שנייה או חצי שנייה לפני שרצית לאכול? אוקיי. זה פתאום עולה רצון, זה. לא, אבל יש משהו שעלה לפניו. לא פתאום עולה לך הרצון לאכול, עולה לך הרצון, אני לא רוצה להיות רעבה, עולה לך, תראה, את רוצה לאכול עכשיו? לא, למה? כי את לא רעבה, ולא חסר לך עכשיו לאכול. זה לא פתאום עולה, זה לא קרה, יש סיבה, יש משהו שקרה לפניו. זאת אומרת, ואם פתאום תהיה רעבה, זה עלה לך הרצון לאכול, נכון? אבל זה לא פתאום הוא עלה, הוא עלה כי את רעבה. הוא עלה כי הרגש דיכאון, הוא עלה כי שיאמם לך, נכון? אמת או לא אמת? בוא נגיד אם אתה רואה אוכל, אם אתה אוכל, אתה נזכר בזה, אבל לא תמיד עולה לך רצון לאכול. עולה לך רצון לאכול אם גם אתה רואה את האוכל וגם אתה רעב, או אתה גם רוצה את האוכל מסיבות אחרות. תקשיבי, אני רוצה לאכול. יש משהו שקרה לפניו. כאילו, מה קרה? מה גרם לך לרצות לאכול? מה גרם לך לרצות לאכול? אני רעב, שעמם לי, רע לי, טוב לי, לא יודע מה. בסדר? קרה משהו אחד לפניו. להצמד למרות פירושו לגלות מה קרה שנייה אחת לפני שרצית לאכול. אוקיי? עכשיו, נגיד שבן אדם אומר, אוקיי, אני מתחיל להצמד למרות. ואז, מה זה להצמד למרות? להיות מודע לעצמך. זה לא אני רוצה לאכול, זה אני לא רוצה להיות רעב ולכן אני רוצה לאכול. אני רוצה לשעמם לי ולכן אני רוצה לאכול. אני רוצה ליהנות ולכן אני רוצה לאכול. אז בא בן אדם אליי ואומר לי, אתה יודע, אני בן אדם שמודע לעצמו. אני מודע לעצמי, אני כשאני רוצה לאכול, אני תמיד יודע שהאוכל לא מעניין אותי בכלל. מה שמעניין אותי זה לא להיות רעב, ליהנות, תחושה טובה וכו' וכו'. אז אני אומר, בוא תצמד למהות. מה, לפני שאמרת אני לא רוצה להיות רעב, מה היה לפני כן? דוגמה. אז הוא אומר, אוקיי, מה היה לפני כן שהרגשתי רעב ושזה עשה לי רע ושלא רציתי להיות רעב? ואז לא רציתי להיות רעב, ואז רציתי לאכול. אוקיי, אז תהיה מודע לעצמך שכל פעם שאתה מרגיש שאתה לא רוצה להיות רעב, תהיה מודע לזה, הרגשתי שאני רעב, חשבתי שרעב זה רע, ועכשיו החלטתי שאני רוצה לאכול. אז אומרים לו, טוב, תסתכל על המהות. למה חשבת שרעב זה רע? מה היה? לפני שחשבת שרעב זה רע, מה קרה שם? לפני שאמרת אני לא רוצה להרגיש רע, מה קרה שם? כאילו, בן אדם אומר אני רוצה לאכול. פעולה בסיסית רוצה לאכול. אבל לפני שהוא רצה לאכול, כמה זמן עבר מאז שלא רצית לאכול? עד שרצית, נגיד שעבר שתי שניות, נגיד עבר שנייה. נגיד, פתאום רציתי לאכול. אוקיי, עכשיו אם ניקח את המחשבה אני רוצה לאכול, וכאילו נעשה כמו בפריימים, כמו נגיד לדוגמה, שיש את הנמר, נגיד, שהוא רץ מאוד מהר, אז אתה מצלם אותו, אתה לא רואה את כל התנועות שלו, כי אתה כאילו צילמת אותו, הוא כבר שם, דוגמה. אז מה עושים? לוקחים מצלמה שהיא מצלמת 1,000 פריימים בשנייה, נכון? כאילו מצלמים את זה, את אותו סרט, אבל מצלמים אותו שכל שנייה הוא עושה 1,000 פעולות. אז אחר כך אומרים, אוקיי, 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 אוקיי. עכשיו בואו ננסה לראות מה קרה בין שהוא בשנייה 57 הוא היה פה, בשנייה 58 הוא היה שם. מה קרה באמצע? איך מפה הוא הגיע לשם? אז לוקחים את הפריימים, אז רגע, בין ה-57 ל-58 היו 1,000 פעולות שונות.
בוא נראה את הפעולה, בוא נראה רגע. הייתה פעולה שהוא הוזיז את השריר הזה, הייתה פעולה כזאת, הייתה פעולה כזאת. הנה, פה תפסנו איפה ירו בו את החץ. עכשיו, אני אומר אותו דבר, המחשבה שלך, אני רוצה לאכול. אוקיי. מה, קחי את אני רוצה לאכול הזה, ותתפסי אותו, תעשי לו זום, זומים, כאילו תיכנסי לתוכו כזה. תראה גם, מה היה מילי סקנד אחד לפני אני רוצה לאכול, היה אני לא רוצה להיות רעבה, אני חושבת שלאכול יעשה לי טוב, אני זוכרת שאוכל זה טוב, אני זוכרת שרעב זה רע, אוקיי. מה השנייה אחת לפני כן? היה אני חושבת שרעב זה רע, אני חושבת שאכילה, בוא נגיד נלך על, נגיד... נגיד שבן, לא, תראה, אפשר להצמד פה לכמה דוגמאות, אפשר להצמד לאכילה מתוך שיעמום, אפשר להצמד לאכילה מתוך רצון ליהנות, אפשר להצמד לאכילה נגיד מתוך לא רוצה להיות רעב. בוא נגיד ניקח אחד, כי כל אחד זה מהות אחרת, בסדר? כאילו צריך להיכנס, כאילו נגיד איזה את רוצה להגיד? אוקיי, יש? בא לי לאכול משהו. אוקיי, למה בא לך לאכול משהו? מה קרה שנייה אחת לפני שבא לך לאכול משהו? הרגשתי שיעמום, אוקיי, עכשיו. מה זאת אומרת לעצמך, אוקיי, למה פתאום הרגשתי שמשעמם לי? למה, מה קרה? עכשיו, יש... אני רוצה לאכול. יש, משעמם לי, ואני מנסה להפיק את השעמום באמצעות לאכול. זה יותר בנאדם שמודע לעצמו, אני לא רק רוצה לאכול, אני מבין מה קרה לי במוח לפני שרציתי לאכול. אני יודע מה קרה לי בתת מודע, יש כאלה גידו תת מודע, אני יודע מה קרה לי בתת מודע לפני שרציתי לאכול, אוקיי? עכשיו, מה קרה לך בתת מודע לפני שרצית לאכול? מה קרה שנייה אחת לפני שהרגשת משעמם? עכשיו, קודם כל, למה הרגשת משעמם? ולמה חשבת שלאכול לפתור את זה? עכשיו בוא נגיד שאתה מוצא, חשבתי שלאכול לפתור את זה כי לאכול יעשה לי ככה וככה, אבל למה הרגשת משעמם? ולמה לא רציתי ש... ונגיד ששעמם לך, ולמה לא רציתי ששעמם לך? עכשיו אני מסביר לך, טוב טוב תקשיבי, כדי לגלות מה נמצא לפני אני לא רוצה ששעמם לי, בשביל זה את צריכה במחשבה שלך לחשוב הרבה, להיות מודעת לזה שאת לא רוצה ששעמם לך. כאילו, אם דוגמה, אומרים לך, תעשי תרגיל, כל פעם שאת רוצה לאכול, תשאלי עצמך למה אני רוצה לאכול, אז את פתאום תתחיל להיות מודעת לזה שיש בתוכך עוד דברים. ואז אני אומר לך, תקשיבי, תצמדי אליהם. כל פעם שאת רוצה לאכול, תצמדי ללמה אני רוצה לאכול, אוקיי? עכשיו, ואל תחשבי, ועד כדי כך, כאילו כל כך תצמדי לסיבה שאת רוצה לאכול, עד כדי כך שאם אגידו לכם אחד, את רוצה לאכול, תגידי לה, מה פתאום, אני לא רוצה לאכול, אני לא רוצה ששעמם לי, יש לך פתרון יותר טוב? אתה רוצה לאכול? לא, אני לא רוצה לאכול, אני רעבה, אני לא רוצה לסבול מהרעב, יש לך פתרון יותר טוב? עד כדי כך שתהיי שם. עכשיו, אני אומר לך, שכשהמחשבה שלך תהיה במהות שלה אני רוצה לאכול, אז את תראי את המהות של המהות שלה אני רוצה לאכול. יש, אני רוצה לאכול. יש את המהות שלו של אני לא רוצה ששעמם לי, אני לא רוצה לה... עכשיו, אם המחשבה שלך באמת תחשוב, אני לא רוצה ששעמם לי, אני לא רוצה... תרומה. יש ככה, אני רוצה לאכול, אני רוצה לאכול, אני רוצה לאכול, למה אני רוצה לאכול, למה אני רוצה לאכול, למה אני רוצה לאכול, כדי שלא ישעמם לי. אוקיי, מצאנו. עכשיו, אני לא רוצה ששעמם לי. אני לא רוצה ששעמם לי. אני לא רוצה ששעמם לי. כאילו, אם את מחליפה את אני רוצה לאכול, לא, אני לא רוצה ששעמם לי, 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 למה אני לא רוצה ששעמם לי? עד שיקפוץ לך משהו. אבל הוא יקפוץ לך, המהות של אני לא רוצה ששעמם לי, תקפוץ לך שתצמדי אליה. ואז את תגיעי למה אני, כי אני לא רוצה להרגיש רע. נגיד, כי אני לא רוצה, כי אני מרגיש רע, לא רוצה להרגיש רע. אוקיי, כמה במשך היום, כשאת עושה פעולות, כמה את מודעת לזה שאת עושה אותם כדי לא להרגיש רע? יש, אני עושה פעולות, ויש, אני מודעת לכך שאני לא רוצה להרגיש רע, ובגלל זה אני פועלת. כאילו, כל פעולה שאת עושה, אני רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע, ולכן אני עושה את הפעולה הזאת. עכשיו, אם את באמת מודעת לזה, אז את פתאום מתחילה לראות מה יש לפני זה. מבינה את הכוונה? וכשתגלי פעם אחת מה יש, מה הראשון, כשתגלי, עכשיו הבנתי מה הראשון, נניח שזה יהיה עכשיו הבנתי, או נניח שזה יהיה תהליך אחר, אבל כשתגלי מה הראשון שמניע את כל הרצונות שלך, עכשיו תדעי שאת לא באמת חייבת שום דבר. עכשיו כשיבוא לך רוצה לאכול, את תדעי את כל מה קרה, תדעי מה קרה מהראשון עד אני רוצה לאכול, תדעי כאילו את כל מה שעבר, ו...
תדעי שאם את באמת רוצה, את יכולה להגיד, לא, לא רוצה לאכול, מוכנה להשתעמם, מוכנה לא ליהנות, מוכנה למות ברעב. וזה ישנה לך בדיוק כמו להזיז את האצבע מן השמאלה. אבל, כדי להגיע למצב שכשאת חובה, אני רוצה לאכול, שאת באמת חובה את זה כאילו בלי שום, בלי שום צמצום, שאת מרגישה שאת באמת לא מחויבת, בשביל זה את צריכה להיות מודעת ללמה אני רוצה לאכול. ואז דרך זה את כאילו מסתכלת על המהות, את מודעת אליה, ואז פתאום יופיע לך עוד מהות. מבינה את הכוונה? זה כמו נגיד שאני אספר לך שבמה... תראי, תסתכלי משהו. נגיד שאני יכול לספר לך שמתחת לאדמה הזאת יש נגיד נפט, לדוגמה. את יכולה להאמין לי שיש נפט, את יכולה אפילו להריח את הנפט, אבל את לא יכולה להשתמש בו כי עוד לא הגעת לשם. עכשיו, כדי להגיע לנפט, חייבת להתחיל לחפור. עכשיו, בעין את רואה את הרצפה. אם תחפרי, תראי עוד משהו, אם תחפרי, תראי עוד משהו, אם תחפרי, כאילו, ממילא תראי עוד משהו, כאילו, תמשיכי לחפור כאילו בתוכך, עד שתגלי מה הראשון. ואז שתגלי מה הראשון, את בעצם תגלי, את בעצם תגלי למה השכל שלך בכלל עובד. את בכלל תגלי רגע אחד, למה בכלל אני חושבת ככה ולא אחרת? למה אני בכלל מבדילה בין דבר לדבר? למה אני בכלל חושבת שפה יש שפה אין? ואם תגלי את זה, את בעצם יצאת מהשכל, וכשיצאת מהשכל, עכשיו כשהשכל בא ואומר לך שלום, אני רוצה ככה ולא ככה, את כאילו יודעת את כל מה שקרה מהאין שכל עד הדבר עצמו. ואז את תמיד יודעת שזה לא מחויב, זה רק יחסי, זה רק אפשרי. את כאילו, את רואה את כל, את כל מה שקרה לך במוח לפי לדמיד, את אומרת, הנה קיר, רגע, מה קרה לי שנייה לפני שראיתי את הקיר? כאילו, איך ראיתי את הקיר? מה המהות של זה? מה עבר לי במוח חלקיק שנייה לפני, הנה קיר? אוקיי, ראיתי צורה, והצורה הזאת הייתה בצבע מסוים ובגודל מסוים, וזה הזכיר לי משהו מסוים, ואז ידעתי שזה קיר. אוקיי, לפני שראית את הצורה הזאת, מה קרה? הייתי מודע לעצמי והייתי מודע לזה שיש עוד משהו חוץ ממני. ולפני שהיית מודע לעצמך ולזה שיש עוד משהו חוץ ממך, מה היה? חשבתי שיש הבדל ביני בין דבר לדבר. ומה היה שנייה אחת לפני כן? עד שאתה מגיע למצב שגם כשאתה רואה קיר, אתה כאילו רואה איך המחשבה התחילה, התחילה באין שכל, משם היא עברה ליש ואין, משם היא עברה לאני ולא אני, משם היא עברה לפה ושם, משם היא עברה עד ליש קיר. כאילו, קרה משהו לפני היש קיר הזה. הבנת? מה את אומרת? הנה דוגמה, אמרת, אני צריכה לתרגל. מה המהות שאני צריכה לתרגל? אני צריכה לתרגל, זה רצון, מה המהות שלו? לא, אל תקפצי. לא, אל בסדר. לא, אבל זה גם לא אומר כלום. זה גם לא אומר כלום. את גם לא באמת מודעת לזה. זאת אומרת, באמת אומרת, יש אני ואני רוצה... תראי, הרעיון, אני אסביר עוד פעם, להצמד למהות פירושו שאת באמת חושבת על המהות ולא על הצורה. זאת אומרת, שאת לא... כן, כן, זה מהות יחסית. עכשיו תראי, זה לא שאת לא חושבת על הצורה בכלל, את בסוף תלכי לאכול. אבל שבלב שלך... את באמת תרגישי שזה לא מעניין אותך האוכל, מעניין אותך הרצון הפנימי יותר. לדוגמה, יש בן אדם נגיד שאומרים לו תנקה את הרצפה. הוא לא רוצה לנקות את הרצפה, אומרים לו תנקה את הרצפה כי אם לא, אז ככה וככה. עכשיו, כשהוא מנקה את הרצפה, הוא לא מרגיש שהוא רוצה לנקות את הרצפה, הוא מרגיש, הוא תמיד זוכר את המהות, הוא אומר, אני רוצה לברוח מפה, אני לא רוצה שרביצו לי, אני לא רוצה שרביצו לי, הוא כאילו, הוא לא מזדהה עם אני רוצה לנקות את הרצפה, הוא מזדהה עם הרצון הפנימי שלו. חיים. כן, דוגמה, שהוא לא רוצה שיהיה לו רע, שהוא רוצה את הכסף, את המשכורת, מה שזה לא יהיה. עכשיו, להצמד למהות פירושו שאת זוכרת ואת יודעת מה גרם לי ואת גם חווה את זה בדומיננטי. לא שכבר שכחת מה רצית ולא, לא, אז אני רוצה לאכול, באמת רוצה לאכול, מה אכפת לך אם תוכלי או לא? זה לא המהות, זה רק הצורה. רגע, שאמרת, אני רוצה לתרגל, מה המהות של זה? חוץ מהעני. תחשבי, שנייה אחת, לא, אל תקפצי לי ישר לעני. שנייה אחת לפני שתראי, אמרת, אני רוצה לתרגל. צריך לתרגל. אה? אוקיי, אני רוצה לתרגל. אני רוצה לתרגל. לפני שאמרת, אני רוצה לתרגל, מה עבר לך במוח? למה אמרת, אני רוצה לתרגל? כי? כי הבנתי משהו שאני יכולה לעשות. אבל למה זה גרם לך, אני רוצה לתרגל? אבל למה אמרת, אני רוצה לתרגל? כי
כי זה מה שצריך לעשות, אחרת זה סתם דיבורים. למה אמרת אני רוצה לתרגל לבד? ואז מה אם זה סתם דיבורים? ואם זה סתם דיבורים אז? מה המהות? מה המהות? שיהיה זה רצון כאן. אה, כן. מה הרצון שאת מנסה להפעיל? יפה. אז את אומרת, זה לא... אז את רוצה לתרגל או את רוצה להבין? מה את רוצה יותר? לא. יפה. אני רוצה לתרגל, זה מה שאמר שאת רוצה. מה המהות שאני רוצה לתרגל? אני רוצה להבין. הבנת הכוונה? עכשיו, אז את אומרת, רגע, אני רוצה להבין ולכן אני מתרגלת. אני רוצה להבין ולכן אני מתרגלת. אוקיי. אבל למה אני רוצה להבין? כאילו זה המהות עכשיו. ולמה אני בכלל רוצה להבין? שיהיה לי טוב, נגיד. ולמה את חושבת שלהבין יעשה לך טוב? ולמה לא טוב לך? מה המהות של זה? כדי שיהיה לי טוב. לפני שחשבת שיהיה לי טוב, מה חשבת? לא טוב לי, הרי אם היית חושבת שטוב לך, לא היית אומרת, אני רוצה שיהיה לי טוב, נכון? אמת או לא אמת? כן, אני כבר לא בטוחה בזה. חשבת הכל טוב לי ואני רוצה שיהיה לי טוב? איך אתה יכולה להגיד הכל טוב לי ואני רוצה שיהיה לי טוב? אם חשבת אני רוצה שיהיה לי טוב, זאת אומרת שנייה לפני כן חשבת לא טוב לי, במשהו. אמת? הגיוני? כן. למה רציתי שיהיה לי טוב? מה, רע לי? למה צריך שיהיה לי טוב? אוקיי, אז יש תחושת חיסרון. יפה, למה יש תחושת חיסרון? למה אתה חושב שאתה עבד? כי יש לך תחושת חיסרון, למה יש לך תחושת חיסרון? עכשיו, השאלה היא, האם באמת את מודעת לתחושת חיסרון הזאת בכל פעולה? כי כל פעולה שאת עושה, היא מתחילה בתחושת חיסרון. השאלה היא, האם כל פעולה שאת עושה, אפילו עכשיו שאת עושה ככה, כל פעולה שאת עושה, רגע, אוקיי, הרגשתי חיסרון, אמרתי בוא נשנה לצורה הזאת. הרגשתי חיסרון, אמרתי בוא נשנה לצורה הזאת. הרגשתי חיסרון, אמרתי בוא נאכל, הרגשתי חיסרון, אמרתי בוא נשתה, הרגשתי חיסרון, מצמצתי, סתם, זה נגיד לא מודע. אבל נגיד, כל פעולה שאת עושה, להיות מודע למהות שלה, של הרגשתי חיסרון הזה. ואם את מודעת לזה, אז את אומרת, אוקיי, ולמה אני מרגישה חיסרון? למה אני מרגישה חיסרון? למה אני מרגישה חיסרון? למה אני מרגישה חיסרון? עד שיקפוץ לך אחד אחריו. ואז תגלי, את הראשון בשרשרת. תגלי את הראשון, תגלי... אולי הגיע הזמן. תראי, כדי לך, אם את מפספסת את הסיבוב הזה, לכת איתי בעיה בסיבוב הבא. הזמן. בסדר, אגיד הזמן. בצד שני, אפשר אולי, אולי לכת איתי, אולי פתאום תגלי משהו פה דרמטי על כל המשמעות של הקיום. כן, מה אתה רוצה לשאול? דבר, דבר, מה השאלה? דבר ראשון, איך קום הזה? אם יש, לפעמים נגיד, יוצא שיש כמה סיבות. אז תיקח אחת מהם ותיכנס פנימה. בסוף... וזה משנה, עם כל אחד לעשות את זה מה? בעיקרון כן, אתה צריך לעשות במקביל, אני רוצה לאכול, כי שלוש סיבות. תמיד תהיה מודע לשלוש סיבות האלה. כן, תהיה מודע, האמת היא שאתה צריך את שלושתם. אם אתה תגיע לאחד מהם עד הסוף, לא תסתדרת, אבל בעיקרון צריך את שלושתם. יש אני רוצה לאכול, ויש לו אני לא רוצה לאכול, אני לא רוצה שישעמם לי, אני לא רוצה להרגיש רע, תהיה מודע לסיבות הפנימיות. עד כדי כך שאתה באמת תרגיש שאתה לא רוצה לאכול, אני רוצה את הסיבות הפנימיות. אתה צריך שאם באמצע אני שואל אותך, אתה רוצה לאכול? לא, אני לא רוצה לאכול. כאילו, שאתה באמת לא תזדהה עם אני רוצה לאכול, אתה תזדהה עם המהות של אני רוצה לאכול. אין איזה סיבה מסיימת יותר מדויקת לסיבה? לא, חוץ מהראשונה אין סיבה יותר מדויקת. תראה, יש, אני רוצה לאכול, יש אחר כך כל מיני סיבות, סיבות כאלה ואחרות, שעמם, טוב, רע וכו' וכו', וכאילו יש ככה, יש, אני רוצה לאכול. מתחתיו יש כל מיני סיבות. ואם תשאל, ולמה משעמם לי? עכשיו תבוא לעוד הסתעפות. ולמה אני לא רוצה להיות רעב? תבוא לעוד הסתעפות. ולמה זה תבוא לעוד הסתעפות? אבל אז אם אתה תיכנס עוד רמת עומק אחת, פנימה פתאום התחילו להצטמצם עוד פעם. אתה פתאום תראה שהסיבות שמשעמם לך זה בדיוק אותם סיבות שאתה רעב, זה בדיוק אותם סיבות שזה יפה, ואז, אבל אז כאילו אני רוצה לאכול, מחבר אותך למהויות, ולמהויות, ולמהויות, עד אני חושב שלאכול יותר טוב ולא לאכול, כי לאכול ככה וככה, ולא לאכול ככה וככה, אני רוצה שיהיה לי טוב, לא רוצה שיהיה לי רע, עד שאתה נכנס פנימה, לאני מבדיל בכלל בין יש להם, ואז אני חושב שיש טוב ורע, ואז אני חושב שמשנה ולא משנה, ואז שרוצה ולא רוצה בכל הסיפור. ואז שאתה באמת מודע לזה, אתה, מה זה אומר להיות מודע? כשאתה עושה פעולה, נגיד לדוגמה שאתה חותך סלט.
אתה זוכר, אני רוצה את הסלט. לא מעניין אותי לחתוך את הסלט, מעניין אותי שהסלט. אתה לא... אתה מבין מה אני מתכוון? אתה כאילו... נגיד שאתה מנקה את הבית, אתה לא חושב אני רוצה לנקות את הבית לשפשף את הרצפה, אתה חושב אני רוצה שהבית יהיה נקי. אתה מודע לזה, ואתה מנקה את הבית, ואתה חושב על איך הבית אני עושה אותו נקי, איך אני עושה את הבית נקי. אוקיי? ואתה צריך כאילו להגיע למצב שאתה באמת מודע לזה, שבאמת שאתה עושה את הפעולה, אתה באמת אתה מודע למהות שלה. עד שבסופו של דבר אתה תהיה מודע למהות הראשונה, של אני מבדיל בין יש להם, ולכן אני עושה את הפעולה, ואז שבאמת אתה תהיה מודע לפעולה הזאת, אז אתה כאילו תהיה מודע למהות של המהות הראשונה, ואז סיימת את המשחק, אז תהיה מודע לזה שאין הבדל בין יש להם, ונגמר המשחק. כן, אבל אני עדיין מתאבדת. לא, לא, הקפיצה הזאת זאת הבעיה. הקפיצה הזאת קורית בדיוק כמו שאתה עובר מאחד לשני. בדיוק אותו דבר. בדיוק אותו דבר. זאת הקפיצה הכי משמעותית שתעשה בתהליך, כי זאת הקפיצה האחרונה בעיקר. הקפיצה האחרונה, זה היה אם קפצת אותה? אבל זה רק בגלל איזה מספר מסוים. לא, בעצם מספר, זה גם... לא, לא. זאת הקפיצה האחרונה, בגלל שאם קפצת למהות של האין הבדל, אז אתה כבר לא יכול לחשוב על מה המהות. כי כבר אין הבדל בין מהות לצורה, אז אי אפשר לחשוב על מה המהות. אתה בסוף קופץ למהות שבה אתה כבר... המוח לא יכול לשאול יותר מה המהות. לא, אבל אני כרגע... אני שואל על החלק החיצוני. על הצד הראשון והחיצוני החיצוני. על הצד הראשון. אחי, האוטפוט הסופי. כן. אוקיי. עכשיו, אני לא הבנתי מה שאתה אמרת לי. אני שואל ואני מגיע לכמה אפשריות, אז מה? אז מה השאלה? כל הזמן? אתה צריך באופן יחסי להיות כמה שיותר מודע למהות של מה שאתה עושה ופחות לצורה של מה שאתה עושה. ואם זה כמה, אני לא חוזר לשאלה, אם זה כמה? אז תהיה מודע... יש לי כמה מהויות נגיד. האמת היא שאתה צריך להיות מודע לשלושתם, אתה צריך לדעת בדיוק, אני 20% אוכל כי משעמם, 40% אוכל כי רע לי, ו-60% אני אוכל כי... לא יודע מה, כי אני רוצה ליהנות. לא יודע מה, האמת היא שאתה צריך גם להיות מודע לאחוזים. להיות מודע כמה אחוז זה בגלל זה, וכמה אחוז זה בגלל זה, וכמה אחוז זה בגלל זה. להיות מודע לזה. כמה שתהיה יותר מודע, יותר טוב. תהיה מודע למה שקורה לך במוח. לא הייתי מדי לחפש, אבל מה הסיבה... אין סיבה מסוימת אמיתית שגורמת לי. זה בסדר, תחפש. לא רוצה לחפש אותה? מה? תעשה את זה, תעשה את זה, עד רבה. אתה צריך לדעת את האמת. תראה, אתה רוצה לאכול... יש אמת מאחורה, יש משהו שקרה לפני אני רוצה לאכול לזה, אתה צריך להיות מודע אליו. הכי קריטי שתהיה מודע לראשון בשרשרת. אבל כדי להיות מודע לראשון בשרשרת, אתה צריך להיות מודע לכל מה שקרה באמצע כדי לגלות את הראשון בשרשרת. עכשיו, אני יכול עד מחר לספר אליך שאתה רוצה לאכול, אתה בכלל לא באמת רוצה לאכול. אני יכול לספר לך את זה עד מחר, אבל בסדר, אז אמרת לי שאני לא רוצה לאכול, מה זה אומר? אני לא מרגיש שאני לא רוצה לאכול כשאני אומר אני רוצה לאכול. אבל אני אומר, אתה רוצה לראות, אתה רוצה לראות שכשאתה רוצה לאכול באמת מבחינתך למות ברב, אתה רוצה לראות את זה? בוא תיכנס פנימה, תתחיל לעשות את התהליך הזה, ואתה בסוף תראה שמה שאני אומר זה נכון. אבל המהות של לצאת לאכול היא משהו. להרגיש טוב, לא משנה מה. אבל מה עדיין עם הצורה היחידה שאתה יכול להשיג את זה, זה עדיין לאכול. זה בסדר גמור. מה שאנחנו דיברנו פה, זה לא אם תלך לאכול או לא. וכשאתה הולך לאכול, האם אתה חושב על המהות של אני רוצה לאכול, על הצורה של אני רוצה לאכול? כי, מה שדיברנו פה, אני אחזור לך בקצרה, זה שאם אתה תהיה מודע לאני רוצה לאכול, למהות של אני רוצה לאכול, ואתה תהיה מודע למהות של המהות של המהות של המהות של המהות, אז בסוף אתה תהיה מודע לעוד תגלית חשובה. אתה תהיה מודע לזה שכשאתה רוצה משהו, זה לא באמת משנה לך, ואתה תהיה מודע לזה. זה הכל. שום דבר. אתה תהיה מודע לזה שכשאתה רוצה לאכול, מבחינתך להישאר רעב. בדיוק כמו שאתה רוצה לאכול. וכשאתה תהיה מודע לזה, אז כשאתה תרצה לאכול, אתה לא תרגיש שאני חייב לאכול, אתה תרגיש שאני רוצה לאכול. אתה באמת תחווה את הרוצה ולא את הכאילו רוצה, אבל אתה חייב. אבל איפה זה פותר את התסכול? כשאתה עדיין הצורה היחידה שאתה מוצא במהות הזאת היא צורה היחידה. תני לתשובה. מה זה אני בוחר? לא, הוא לא הבין, רגע, הוא לא הבין, אוקיי, תסבירי לו את התשובה. שתרגיש שזה בחירה שלך, אם אתה רוצה או לא. אתה לא, בוא, תסבירי לו. אם אתה נכנס למהות הראשונה,
שאתה רואה שאין הבדל בין שום דבר, ובסוף אתה מגיע... ובאמת נכנסת לשם, ובאמת חווית את זה. דוגמה, בסדר? אני רוצה להרגיש בעננים. אני לדוגמה רוצה להכיר מישהי, נניח. לא, אני רוצה להרגיש בעננים, זה המהות. איך אני משיג את זה? דרך מישהי למשל, בסדר? סבבה. אבל מה עם ה... תשובה, תשובה. רגע, רגע, למהות הזאת יש הרבה מישהי, נכון? לכאורה. לא. יכול להיות זאת, יכול להיות זאת. לא בכך. מה, יש אישה אחת יחידה ותרגיש את הבעננים? כרגע, אתה מכיר מישהי ספציפית. יפה, אז מה קורה במקרה הזה שאתה... שיש צורה יחידה, ודאי לא פותר את התסכול, אם אתה לא משיג אותה, קודם כל, קודם כל, אם מותר לי לקרוא לך חוטא, אז חטאת במה? במה? שאמרת, יש צורה יחידה. היית צריך להגיד, אני כרגע חושב שיש צורה יחידה להשיג את המהות הזאת. אתה חייב לזכור את זה, כי אם לא, אתה פשוט דופק את עצמך. עכשיו, הפתרון נמצא לא במהות היחסית הראשונה. הפתרון המוחלט האולטימטיבי נמצא בסוף. למה אני רוצה להרגיש בעננים? תיכנס פנימה לשם. אני לא יודע. יפה. אז תיכנס לשם. איך אני יודע למה אני יכול להגיד? באמת, כאילו. אוקיי, מי רוצה להסביר? לא. למה אני רוצה להרגיש בעננים? קודם כל תחווה את זה, שכל פעם שאתה רואה אותה, זה לא אותה. אתה רוצה להרגיש בעננים. רגע, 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 שומר יודע את זה, חווה את זה, באמת מבחינתך שיכולים לחסל אותו, זה לא אכפת לך, מה שמעלה אותך, זה רק באמת, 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 בלילה אתה חולם עליך, אני מרגיש בעננים, אתה חולם עליה, מה אתה חולם עליה או על הבעננים? כמו לאכול. לא, זאת... כשאתה בא לאכול, אתה חווה, אני רוצה לאכול, אבל אם אתה תכנס למהות של אחד לפני, נגיד, אני לא רוצה להיות רעב, זה המהות, או אני לא רוצה להרגיש שימום. אז עכשיו, אם כל פעם שתבוא לאכול, תגיד רגע, למה אני רוצה לאכול? תגיד, בגלל שאני לא רוצה לחוות שיעור. עוד פעם, כל פעם, עד שתבוא לאכול, תרגיש שאתה לא בא לאכול, תרגיש שאני לא רוצה להיות משום מה. אתה תהיה מודע לזה. כאילו זה לא, זה כאילו, שנייה, בוא נחלט, זה לא יהיה מצב של... אני רוצה לאכול, למה אני רוצה לאכול? נגמר, אתה יותר לא שואל, אתה כאילו מודע כבר. אתה כאילו במודע, משעמם לי, טוב, מה עושים? הולכים לאכול. טוב, אני לא, אני מפחד למות ברעב, טוב, מה עושים? הולכים לאכול. כאילו, אתה תהיה באמת מודע ללפני. אוקיי, אז זה, תסביר לו, תחדד גם את זה. ואז שאתה ברור לך... אין רגע, הוא מסביר לך, תקשיב. ואז שברור לך כל פעם... שאתה רואה את הבחורה, אתה לא רואה את הבחורה, אתה רואה את העננים. אז למה אתה רואה את העננים? ברגע שאתה רואה את העננים, אתה מתחיל, אתה לאט לאט, אתה... המוח, מעצמו כבר. מעצמו זה קורה לך, למה? למה אתה רוצה להרגיש בעננים? אז למה אתה רוצה להרגיש בעננים? אבל אתה צריך לבוא קודם כל להבין, קודם כל שאתה בעננים. זה אני מבין. מבין בתיאוריה. לא, לא, מבין ממש. אתה רואה אותה, אתה רואה עננים. לא, מבין ממש. כי אני יכול, כי אני הרגשתי גם אם... אתה נכנס בבוקר. אתה רואה את הבן אדם, דוגמה מולך. אז אני אמרתי... רגע, תן לי לכם... רגע, תן לי... אני לא רוצה לענות לך. לא רוצה לענות. לא רוצה לענות. לא רוצה לענות. אתה רוצה... אז תן לי לדבר. תקשיב. תקשיב. אני מבין מה אתה אומר, ואני מבין שאתה רוצה שאני אקח את שרפית הקסמים ואני אעשה אוגוס פוגוס. אז אני מסביר לך מה... אז אני מסביר לך. אני מסביר לך. ותהיה אמיתי. כשאתה בבוקר, נגיד, רואה את הבחורה לצורך העניין. נגיד, נניח. עכשיו אתה שמח שאתה רואה אותה, כאילו עובר, נגיד שאתה שמח, נגיד שאתה גם שמח, בסדר? אתה גם שמח. עכשיו, במה אתה שמח? מה באמת עובר לך במוח? איזה כיף שראיתי אותה, או איזה כיף שעכשיו אני ארגיש בעננים בגלל שראיתי אותה? אתה באמת מודע לזה? כאילו כל פעם שהיא מחייכת, אתה באמת שמח מזה שאתה מרגיש בעננים, או אתה אומר, איזה כיף שהיא מחייכת? אתה באמת, כשאתה מדבר איתה, אתה מדבר איתה, או שאתה מדבר עם המרגיש בעננים שאת... אתה באמת כאילו... אתה מבין מה אני מתכוון? אתה באמת מודע לזה? באמת, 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 כאילו, דוגמה. אתן לך דוגמה. נגיד, שעכשיו אתה הולך לחפש בגוגל משהו. גוגל מעניין אותך? כשאתה מחפש בגוגל, לגוגל מעניין אותך? אתה חושב על מה שאתה רוצה למצוא גוגל, זה רק משמש. עכשיו, אם נגיד אתה הולך לבית מלון, לדוגמה, ו... יושב שם, ואתה צריך להקיש מספר הזמנה במחשב. אתה באמת אכפת לך מהמחשב או אכפת לך במספר? אתה חושב כל הזמן, רגע, מה קורה, מה, אתה חושב כל הזמן על המהות של מה שאתה עושה, נכון? עכשיו, אם נגיד אתה הולך לבית מלון, אתה הולך לפקיד קבלה, אתה מדבר עם הפקיד קבלה, עכשיו, יכול להיות מקום, בית מלון, שהפקיד קבלה יהיה רובוט, גם זה יש היום. עכשיו, כשאתה מדבר עם הרובוט, כשאתה מדבר עם הרובוט, בזה, אתה, מה אתה חושב? אתה חושב על הרובוט או שאתה חושב על מה שאתה רוצה להשיג מהרובוט? מה אני אומר?
אם עכשיו אתה מדבר עם הבחורה, אתה באמת, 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 באמת מבחינתך, אתה מדבר עם כיסא שבמקרה עושה לך להרגיש בעננים, או שאתה באמת חושב שיש לה משמעות מעבר להרגיש בעננים? אתה באמת מבחינתך זה כאילו כמו במקרה לגמרי, אני מדבר איתה ואין לי שום קשר אליה, היא לא מעניינת אותי, מה שאמרתי, זה רק להרגיש בעננים? לא, זה לא לגמרי. אה, יפה. ואני גם לא יודע להרגיש לך לגמרי ככה. כאילו איך אני לגמרי מעביר... כמה באחוזים אתה שמח לראות אותה, וכמה באחוזים אתה שמח מזה שאתה מרגיש בעננים כשאתה רואה אותה? לא יודע. יפה. אז זה, זה עוד סוף. לא, אבל איך השלב הראשון... רגע, רגע, הבנתי. עכשיו תשאל איך עושים את זה. רגע, בדיוק. סבבה, אבל רגע, אבל קודם כל קיבלת תשובה לשאלה הקודמת. אחד, איך עושים את זה? ולמה, ושתיים, בכלל למה אני רוצה להרגיש עננים? יפה. אז התשובה, אז ככה. בואו ניתן לך תשובה לשאלה השנייה. אתה רוצה לגלות למה אתה רוצה להרגיש בעננים, אתה תגלה את זה כשהמוח שלך יחשוב על זה יותר. כרגע אתה נגיד חושב, דוגמה, 70% עליה, 30% על הרוצה להרגיש בעננים. ואז בעצם אתה אומר, למה אני רוצה להרגיש בעננים? זה כאילו, כמו לצורך העניין, אם נגיד אנחנו לוקחים את המצלמה שמחלקת 1,000 פריימים לשנייה, לצורך העניין אתה צריך לקחת את הפריים האחד, ועכשיו אותו לעשות ל-1,000. עכשיו, אם אצלך, אתה נגיד, יש לך 10 פריימים, אז אתה לא יכול להיכנס לתוך חלק של משהו של משהו. עכשיו, הוא נגיד לדוגמה, כדי לגלות למה הוא רוצה, נגיד לדוגמה, להרגיש בעננים, הוא צריך להיות מודע אני רוצה להרגיש בעננים ככה. ואז כאילו, אם תיקח את אני רוצה להרגיש בעננים שאתה מודע אליו ככה, ותהיה מודע אליו ככה, או עכשיו אני רואה מה יש בפנים, עכשיו אפשר להבין, למה אני רוצה להרגיש בעננים? גיליתי עוד משהו, טוב, בוא נוציא אותו אחר, ואז אתה מודע אליו. ואז אתה רוצה להגיד, ולמה אני רוצה אותו? תהיה מודע אליו, תפתח אותו, תהיה מודע אליו, ואז תראה מה שמסתתר מאחוריו. אבל אם לדוגמה נגיד, הבן אדם רואה את הצורה, וחושב על הצורה ולא על המהות, נגיד הוא חושב על המהות 20%. הוא כאילו, נגיד שהוא חושב על, נגיד דומה, על הבחורה, הוא לא חושב, הוא חושב באמת על הבחורה ולא על המהות, לצורך העניין. אז הוא אומר, רגע, ולמה אני רוצה להרגיש בעננים? אבל יש שם חור קטן, אתה לא יכול להסתכל דרכו, אתה צריך לקחת את החור הקטן הזה. אני אתן לכם עוד משל לצורך העניין. נגיד שיש לך דלת. בדלת יש חור מסוים, ואתה רוצה לדעת מה יש, נגיד, במרחק מסוים, אוקיי? ואז אתה מסתכל בחור של הדלת, ואז אתה רואה מאחורה שיש עוד דלת, שגם בא יש איזה חור, ואתה רוצה להסתכל מבעד לחור של הדלת הפנימית. אז איך אתה יכול לעשות את זה? אתה צריך לפתוח את הדלת, להיכנס פנימה, ואז להתקרב לחור של הדלת הבאה. אתה כאילו צריך לקחת את המהות, להרחיב אותה, תכף נסביר איך, להגיע למצב שבו אתה באמת, כמו שאתה רואה את הקיר, אתה באמת באותו עוצמה, אתה גם רואה את הדבר שגורם לך לראות את הקיר. אני מאמין לחושים ולכן אני רואה את הקיר. אני מאמין לחושים ולכן אני רואה את הקיר. עד כדי כך שאתה כבר לא רואה את הקיר, אתה רואה את החושים שלך שאומרים לך שיש משהו. דוגמה, שאתה המוח שלך אומר שקוראים לו קיר. אם אתה רואה את זה, עכשיו אתה יכול להסתכל, למה אני מאמין לחושים? דוגמה, למה אתה רואה קיר? כי אתה מאמין לחושים. למה אתה מאמין לחושים? לא יודע. אוקיי, אם כל פעם לפני שתראה משהו, אתה באמת תהיה מודע לזה שאתה מאמין לחושים, אז אתה תוכל להיות מודע למה יש לפני שאני מאמין לחושים. מה לפני שמאמנתי לחושים? איפה בא החושים האלה? למה אני מאמין להם? זה קודם כל התשובה לשאלה של איך עוברים אחד פנימה. כי, אני יכול לתת לך פילוסופיה שלמה על למה אתה רוצה להרגיש בעננים, אבל אתה לא תחווה אותה. למה אתה רוצה להרגיש בעננים? כי אתה מרגיש שאתה בארץ, כי אתה מרגיש שאתה מושפל, למה אתה מרגיש שאתה מושפל? כי יש לך רצונות, למה יש לך רצונות? כי אתה קיים, ואז יש לך רצונות, ולמה אתה קיים? כי אתם עובדים בין דבר לדבר, וזה לא באמת ככה, ואין הבדל, ואין שום שאלה. אבל זה תיאוריה. זה תיאוריה. אתה לא באמת חווה אותה. כי למה? כי לא גילית אותה מתוכך, גילית אותה דרכי. אתה כאילו מאמין לזה, לא שזה לא נכון, זה נכון, אבל רק מאמין לזה, אתה עוד לא חווית את זה. כדי לחוות את זה, אתה באמת עושה את זה, אתם מבינים? אני יכול לתת לו כדי לתת תשובה ללמה אני רוצה להרגיש בעננים, ונגיע לסוף. עננים, צמצום, צמצום, פה. לא, אבל כל שלב הזה, כל שלב שאמרת, אתה לא יכול לתת לי להרגיש אותו? לא, אתה צריך לעבור שלב. אני, תראה, דוגמה. בהתחלה, נניח הבן אדם חושב על הבחורה. אחר כך, נגיד אתה חושב, אני רוצה להרגיש בעננים. היום, אתה מודע לזה שאתה רוצה להרגיש בעננים? עכשיו, אתה מאמין לזה או אתה מודע לזה? אני, איך אני, רגע, אני רוצה להסביר לך איך אני מודע לזה. כי שאלת אלה כמודע. לא, הרגשתי בעננים גם עם צורה אחרת. לא, אבל איך אתה יודע שאתה רוצה את הבחורה בשביל להרגיש בעננים? אולי אתה רוצה את הבחורה מסיבה אחרת? איך אתה יודע שזה בגלל זה אתה רוצה אותה?
איך אני רוצה, כי ככה אני מרגיש. כן, אבל מה גר... אוקיי, כי זה מה שאתה מרגיש, שאתה מנסה להשיג דרכה. אוקיי, אבל איך הגעת להבנה הזאת? לפני כמה חודשים, לא חשבת על זה, אמרת לי רוצה אותה, לא חשבת... לא, חשבתי שהיא עושה לי טוב, אחרי זה הבנתי מה זה כאילו, איך היא עושה לי טוב, כאילו... יפה, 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 וקצת תחזור לפני, כי נגיד לצורך לפני שהכרת אותי, אני גם לא יודע דווקא כמה בכלל היית מודע לזה, אמרת אני רוצה אותה, ולא יודע איך להיפטר מזה לצורך, אני נניח. יפה. עכשיו, מה קרה? אני אמרתי שיש פה מהלך עד שמגיעים לסוף שלו. עכשיו,